לפני שבוע דיברנו על הפיתויים השונים המושכים את הפתאים, את הכסילים, וכיוון שאדם עוסק בכל מיני דברים חוץ מהתכלית, אז הוא עושה הרבה שגיאות בחיים, הוא עושה שטויות. אז לכם מדי פעם תשימו לב שבספר משלי שלמה מלך חוזר על חשיבות החוכמה, וזאת לא סתם חוכמה, מדובר פה על חוכמת התורה, עד כמה שהיא חשובה לנו. לא מדובר פה סתם על סיפורים, למרות שבתורה גם ישנם סיפורים, תולדות עם ישראל. לא מדובר רק על מצוות, אלא גם על השקפות נכונות, לדעת מה חשוב בחיים, מה לא חשוב, מה שאנחנו קוראים באנגלית priorities, עדיפות, על מה צריך באמת להתאמץ, להשתדל, מה כדאי בחיים, מה לא כדאי בחיים. כפי שנתרשם בפרק ח', אז החוכמה נותנת לנו כיוון, ומי שהולך לפי החוכמה הזאת לעולם לא ייכשל. אז לכן הוא מדגיש וחוזר ומדגיש עד כמה חשובה לנו החוכמה הזאת, וחבל, חבל באמת להקדיש זמן לדברים אחרים אם הם אינם תכליתיים. פסוק א', הלא חוכמה תקרא ותבונה תיתן קולה. דבר ראשון, תדעו לכם שהחוכמה הזאת לא נמצאת באיזה ספר, והם לא מחביאים אותה באיזה ספרייה, אלא היא, החוכמה בעצמה תקרא. מי שמתבונן בבריאה יסיק מסקנות לבד, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא שמישהו, משהו, שם אותו בעולם הזה ויש לו תכלית, כפי שאני אסביר בהמשך. זאת אומרת, החוכמה בעצמה קוראת לנו, ותבונה תיתן קולה. אז מדוע לא כולם מתעוררים? האדם יושן, הוא חושב שהוא בא לעולם הזה כדי לבלות, כדי ליהנות, ואם הוא ילמד את החוכמה, הוא יכיר שהתכלית זה לא ליהנות. מותר ליהנות בחיים, מותר ליהנות בעולם הזה, אבל זה לא העיקר. בראש מרומים על ידרך בית נתיבות מצווה. בראש מרומים הכוונה שכפי שהסברנו בפרק שעבר, האישה הרעה מסתירה את דרכיה, זה הכל בסתר, העבירות הכל בסתר. פה החוכמה בראש מרומים על הדרך, היא נמצאת למעלה, גבוה, אין לה מה להסתיר, אין לה מה להתבייש. האישה שעושה עבירות, האישה שמפתה, רוצה לעשות הכל בשקט, הכל בסתר. אבל החוכמה הזאת נמצאת במרומים, כלומר שאין לה ממה להתבייש. כל אחד יכול למצוא אותה. עכשיו עוד דבר, הוא ממשיך, הוא אומר, ליד שערים לפיקרת נבוא פתחים תרונה, כלומר שאל תגיד שזה דבר רחוק מדי, קשה לי להשיג אותה, אלא ליד שערים לפיקרת, היא נמצאת ממש מחוץ לבית שלך, אלא אם כן הבן אדם נמצא אולי באיזה חור באפריקה. בכל עיר גדולה בעולם ישנה קהילה יהודית, ויש את האפשרות לגשת ולשמוע שיעורי תורה, דברי תורה. היום גם יש את האינטרנט, יש קלטות. אדם לא יכול לבוא עם תירוצים ולהגיד, לא ידעתי, לא שמעתי, אין דבר כזה, זה לא יעזור לו למה לאחר 120 שנה. כי ליד שערים לפיקרת נבוא פתחים תרונה, היא משמיעה את קולה ממש קרוב מאוד לבית. עכשיו הרמב"ם מביא שאם הדבר כל כך ברור, אם הדבר כל כך פשוט, שהיא נמצאת ברחובות והיא קורא לנו, אז מדוע באמת האדם לא מתעורר? אז דיברנו על זה קצת בעבר, כי האדם רודף אחר התאוות. זה טבע אדם. טבע אדם זה שהוא רודף אחר התאוות, מצד שני יש לו נשמה קדושה שמושכת אותו לכיוון הפוך. אז יש פה מלחמה מתמידית בין הנשמה לצורכי הגוף. אומר הרמב״ם, אם האדם באמת היה הולך אחר החוכמה, הוא היה מתגבר על כל התאוות ועל כל היצרים שלו. מדוע? כי אין התאוות והיצרים מתגברים על האדם אלא אם הלב פנוי מחוכמה. זה פשוט מאוד. לכן החזן אומרים לנו שזה התבלין. אילולא היה לנו את החוכמה, היינו יכולים להתמודד עם היצרים ועם המתחפים. ותדעו לכם שזה לא רק אצל אלה שלא שומרים מסורת, גם אצל הדתיים, שומרי מסורת, אפילו רבנים,
תלמידי חכמים, אנחנו כולנו בני אדם, לא מלאכים, ויש לנו יצרים. ומה הכוונה ליצר? אני לא מתכוון דווקא לגנוב או תאוות אחרות. אפילו בבית הבעל כועס על אשתו, זה קורה פעם בשנה, נכון? כועסים? זה קורה לפעמים. אבל איך כועסים? מה עושים? מה אומרים כשכועסים? מה אומר הגבר כשהוא כועס? הוא יכול לרסן את עצמו, הוא יכול באמת להשתולל. מי שאין לו מידות טובות, מי שאין לו תורה, מי שאין לו את החוכמה, אז הוא יכול להתבלבל. ולאחר מכן גם להתחרט, אבל קשה מאוד להתחרט על זה. כי מילה שיוצאת מהפה, איך אפשר להחזיר אותה? האישה בינתיים נפגעה. מה קורה אם היא נפגעה? אם זה קורה כל שבוע, אז הכל מצטבר, ולאחר כמה שנים הם באים למרג' קאנסל, והוא לא יכול לעזור להם, כי הלכה כל האהבה, כל החסד. כי אם לא, אחד לא התנצל לשני, והוא לא ניסה אפילו לעבוד על המידות שלו. יש כאלה שאומרים, take me as is. מה, זה מכונית? על מכוניות אתה אומר, as is, נכון? אבל האדם הוא לא מכונית, האדם יכול לעבוד, נכון שיש לו מידות, יש לו טבע, יש לו מזל מסוים, וכך הוא בנוי, נכון, אבל זה לא אומר שהוא לא יכול לעבוד על עצמו. שמעתי סיפור בארץ, היה אחד, וזה קורה הרבה מאוד, אחד רצה לעלות על האוטובוס, והנהג לא פתח לו. מוכר לכם? הוא צריך לעלות, הוא כבר רוצה להמשיך. יש לי משהו להגיד לך, הוא אומר לנהג, כן? אתה יודע מה ההבדל בינך לאוטובוס? הוא שומע איזה ש... מעניין, הוא הולך להגיד לי מה ההבדל ביני לאוטובוס, אתה עוד יכול להיות בן אדם. אתה יכול להיות מנש, כמו שאומרים ביידיש. מה אתה צריך, מה, כמה עלה לך לעצור רגע, אבל אין להם סבלנות. בקיצור, אומר לנו הרמב"ם דבר חשוב מאוד, נקודה חשובה, שאין היצר מתגבר באדם אלא בלב הפנוי מחוכמה. אז אלה שהם ישנים, לא לומדים, לא מסתכלים על התורה, אלא הפוך, שקועים בכל ההבלים שבעולם הזה, אז לא פלא שהם נכשלים והם לא מתגברים על התאוות ועל היצרים. זה לא אומר שאין גויים טובים. גויים לא למדו את התורה וגם יכולים לרסן את המידות שלהם על ידי פסיכולוגיה ועל ידי כל מיני שיעורים. אז מה אני פה מוסיף לכם? מה ההבדל? ואני אולי הזכרתי לכם את זה פעם, מה שחז"ל אומרים לנו, אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה. אז אני אחזור על הנקודה, זו נקודה חשובה מאוד. אם אין דרך ארץ אין תורה, אני יכול להבין. אדם אין לו מידות טובות, אז כל התורה שלה לא שווה כלום. מה אכפת אם הוא למד הרבה ויודע את כל הספרים בעל פה? אם אין לו דרך ארץ מידות טובות, זה לא שווה כלום. אם אין דרך ארץ אין תורה, אנחנו מבינים, קולטים, נכון? אבל למה התכוונו חז"ל, אם אין תורה, אין דרך ארץ? יש הרבה גויים שאין להם תורה ויש להם דרך ארץ. אבל מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של הנאצים, קצת יבין. היה להם דרך ארץ לנאצים לפני מלחמת העולם השנייה. איזה עם מתורבת. כך אמרו להם, עם מאוד מתורבת, וזה נכון. הם דרך ארץ נימוסים. אז מה קרה להם? כן, מה? אז יש כך, יש משנה שאומרת כך. יש מה שנקרא חיה או בהמה מועד ויש תם, שור מועד ושור תם. שור תם, הכוונה שאנחנו לא מכירים אותו בתור שור שנוגח. משתולל פעם אחת, משלם 50% נזק, כך כתוב. שור שהוא מועד להזיק, זה כבר קרה כמה פעמים, תשמור עליו, כי אם הוא יצא ויזיק, נזק שלם אתה משלם, היה לך להיזהר. היה לך לשמור עליו, כי אתה יודע שהוא שור מועד להזיק. אומרת לנו שם המשנה, בבמה כמה, שישנם חיות, שאם אתה רוצה שזה יהיה פט שלך, בבית אצלך, תדע לך שהחיות האלה, שהמשנה מזכירה אותן, הן תמיד מועדות. הנחש, האריה, הזאב, הברדלס, הדוב, הם בדיוק, unpredictable. חיות כאלה, הרי אלו מועדות לעולם כתוב. אין לך צ'אנס. פעם ראשונה, אתה משלם נזק שלם. כי למה? כי אלה הם חיות unpredictable.
כמה פעמים קרה שבקרקס הנמר או הדוב השתולל ופגע בזה שהכיל אותו, שהכיל אותו כבר 20 שנה? כמה פעמים זה קורה? זה קורה, למה? כי זו חיה. זה לא כלב, או לא חתול, לא פרה. זו חיה שמשתוללת, שעלולה להשתולל. זה לא יכול, אם זה פט, אז תיזהר. היא קמה, כי הרי אינו מועדות לעולם. אז ככה אני הסברתי את זה. אמרתי כך, אם אין תורה, אין דרך ארץ. מה הכוונה? יכול להיות, אפשר לאלף, לאלף, אפשר לאלף נמר, דוב. אבל האם אפשר להחליף או לשנות את טבעו, את הטבע שלו? נכון כמו שומע הפסוק? נכון, כן, את הנמר, אי אפשר להחליף את החברבורות, את הנקודות שלו. אבל אפשר לאלף, אפשר לאלף. אבל מה זה אילוף? אילוף, שינינו את הטבע? אילוף לא שינינו את הטבע. חינוך זה כבר משהו אחר. נכון, חינוך זה כבר משהו אחר. נכון, אתה לא יכול. זהו, אם הבן אדם יש לו מידות טובות, זה יכול להיות, בגלל שזה הטבע שלו, הוא רגוע, שקט כזה, יש גם אמריקאים כאלה, Good morning, how are you? How can I help you? נכון? ישנם כל מיני גויים טובים מאוד בטבע, או שהם באמת עבדו על עצמם, או בגלל, לא יודע מה, נוח להם ככה, נכון? אבל האם יש דבר שיכול לעגן את זה, שיכול להבטיח לך שמחר לא יכניס לך סכין בגב? למה אמרו על הערבים אפילו 40 שנה בקבר, אין אמונה בהם? זה בדוק. נכון, זה בדוק, למה זה ככה? בתוך הבית שלו, בתוך העול שלך, שלו, אחלה הוא עושה אחלה, אני אתן לך את הקפה, הוא יחבר אותך, ברגע שאתה עוזב את האוהל, זה כבר סיפור אחר. אין אמונה בהם, כי אין להם תורה שמעגן, שאומרת להם, אסור, אתה תיענש על זה. יש עניין של כבוד הבריות, תתחנך לפי הדרך הזו, לפי ההשקפה הזאת בחיים, לא הכל שלך. תלמד to share, כמו שאומרים באנגלית, תתחלק עם אחרים, תלמד לתת, לא רק לקבל, לא רק לקחת. זה מה שהתורה מלמדת, וגם הכל מעוגן אצלנו, כי מי אמר לנו את זה? לא משה רבנו, אלוקים אמר לנו את זה. אז אם זה הכל מהשמיים, ואנחנו יודעים שיש דין ויש חשבון ויש דיין ויש עולם הבא, ופה הנשמה תיתן את הדין, זה לא הגוף שיכול להגיד לו, השתגעתי היום. בא אחד לבית משפט, איבד את השליטה. אין דבר כזה. וכל אלה שהם הומואים, גם כן, הם לא יכולים להגיד, יש לי איזה ג'ין, אני לא אשם, בטח שאתה אשם. יש לך את האהבה הזאת, התואבה הזאת. אתה יכול להחליט, אני לא רוצה. אין דבר. נכון שבן אדם יש לו נטיות, אני מסכים, שנטיות כן. נטיות זה לפי הטבע, לפי המזל. לא משנה מאיפה באות הנטיות. נטיות, אבל אדם יכול להתגבר, הוא לא יכול להגיד, לא יכלתי. הנשמה, כברנית הספינה, היא יכולה לנווט. אם ניתן לה. הבעיה אם הבן אדם אין לו תורה, אז אין לו את המפת הדרכים. לאן הוא ינווט? יש כאלה שאומרות, הפלה מותרת לי, למה לא זכות האישה? מה תגיד לה? אסור? מי אמר אסור? דת? אני לא מאמינה. אז אם היא לא מאמינה, אין לה מישהו ינבא אותה, מה כן מותר, מה כן אסור. הבנתם? לפני חודש, אחרי חודש, שלושה חודשים, זה ילד, זה לא ילד, אין אף אחד שיגיד, אין דבר שיעגן את זה. אי אפשר לעגן את זה באיזה חוקים, באיזה מוסר. אז לכן, לב פנוי מחוכמה, יש לו רק את התאוות שלו, זה מה שמנווט, לכן הוא רוצה לאכול על האש, לכן הוא רוצה ליהנות, זה מה שחשוב לו, והוא חושב שזאת התכלית. ברגע שהוא תואם קצת מהתורה, הוא ירעש, או יש פה תכלית אחרת, בשביל מה באתי לעולם הזה? בשביל מה שמו אותי פה ל-70-80 שנה? כנראה שיש לי תפקיד, מה התפקיד? לך תלמד את התורה ותגלה מה התפקיד. זה לא לשחק כדורגל, לא ללכת לסקי ולא גולף וכל השטויות האלה. מותר, לא משהו שזה אסור, אבל זאת לא התכלית. הכסף הוא גם סך הכל אמצעי להתפרנס כדי שנוכל להתקיים. אבל האם צריך לרדוף את הכסף? זה לא יכול להיות, כי אני משאיר את הכל פה. אני לא לוקח את הכסף איתי, אז זה לא יכול להיות התכלית. אלא אם כן הבן אדם חושב שהוא נגמר, אחרי שקוברים אותו לא נשאר כלום, אז לפחות שיעשה כסף. אבל גם אז, מה יעשה עם הכסף? מה יעשה עם כל המיליונים?
אי אפשר לבזבז את כל המילה. זה לא יכול להיות התכלית. אז מה קורה? אז אמרנו שהבן אדם, בגלל שליבו פנוי מחוכמה, לכן הוא לא מבין מה התכלית, לכן הוא רודף אחר התאוות שלו, לכן הוא יושן. אבל יש עוד דבר נוסף. ישנם אנשים שכן שמעו, שכן יודעים קצת, אבל הם מתביישים. פשוט מתביישים לקיים מצוות. מתביישים ללכת עם כיפה על הראש, כיסוי ראש. למה בן אדם מתבייש? דרך אגב, זה דבר שקראנו הרבה בהיסטוריה, עד היום הזה. היו יהודים שפשוט, מדוע התבוללו, מדוע התקרבו לגוי, וזה התחיל, איך זה מתחיל? אתם יודעים איך זה מתחיל? דרך אגב, אני תמיד אוהב לחזור על זה. איך זה קורה שיהודי ששומע תורה מצוות היום, למחרת, הוא לא מפסיק לגמרי, אין דבר כזה. היום הוא שומר, מחר הוא לא שומר. זה לא יכול להיות. זה תהליך. אתם יודעים איך זה קורה? מה הדבר הראשון שהוא עושה? מוריד כיפה. זה הדבר, למה? כן. למה זה הדבר הראשון? זה הדבר הכי קל. זה לא כתוב בתורה. החכמים אמרו לנו לחסות את הראש כדי שנזכור שיש בורא מעלינו. זה הכל. ברוך אתה אמרנו, שהכל נהיה מדברו. לא כדאי. עכשיו, מוריד את הכיפה. עכשיו נמצא באיזה מקום בעבודה. הוא רוצה לאכול. עכשיו הוא אומר, אני לא יכול לאכול בלי שאני אומר ברכה, אבל הוא לא אומר ברכה כי אין לו כיפה. אז הוא מפסיק להגיד ברכות. וחוץ מזה הוא מתבייש שיתפסו אותו, אתה מדבר לקיר, מה אתה אומר ברכות? היום דרך אגב, אפשר גם כן לומר ברכות באמצע רחוב, אף אחד לא יחשוד בנו שאנחנו מדברים לקיר, אתם יודעים למה? כולם עם הטלפון האלה. פתאום אני רואה אחד, אני מתקרב אליו. מי אתה מדבר? אני מדבר סתם. יש לו מיקרופון. יש לו מיקרופון, אז היום אין לנו תירוץ, אפשר להגיד גם ברכה באמצע רחוב. אם שאלו אותך מה, אתה מדבר עם הבורא? כן, בדיוק, סלפון. קו ישיר. קו ישיר, כן. אז זה מתחיל כך עם הכיפה, אחרי זה עם הברכות. לאחר מכן הוא נכנס למסעדה, יש לחץ חברתי, לחץ מעבודה. בוא איתנו פה לנץ', אבל אסור אוכל או שרימפס, אסור אוכל או כשר. אז הוא אוכל סלטים, הוא לא בודק אם יש יתושים בסלטים, זה כבר לא משנה לו, בגלל שכנראה שזה הכל הסכין, אולי עם אותו סכין חתכו לו כמה דברים לא קשרים, יש פה בעיה של מראית עין, מה אתה עושה פה במסעדה כזאת? נכון שהוא אוכל כשר, אבל... כן, לאט לאט, הצלחות, נכון, לא תדלו את הצלחות, למרות שבזה יש יותר אחר. אז קיצור, לאט לאט הוא מדרדר, עד שהוא מפסיק לקיים את השבת, וברגע שהוא מוריד את השבת לגמרי, אז הוא התנתק, באמת הוא מתנתק. לא מעזה, אלא מהיהדות. הבנתם את ככה, זו הידרדרות, עד ש... והוא לא, חלילה, הוא לא מתחתן מגויה, אבל הבן שלו כן. אבא, מה פתאום אכפת לך עכשיו עם מי אני מתחתן? מה ההבדל? גם חמודה, גם חמוד. הם לא מבינים, הם לא מבינים, אין קווים אדומים. כפי שהזברנו לפני שבוע, ומה היה תירוץ באמת? לא, I'm only doing it for the green card. זה משלב של הכסף הספיבה. כן, רק בשביל הגרין קארד. טוב, עכשיו מה שמעניין פה זה ששלמה מלך פה מתאר לנו עד כמה שהתורה קורה לנו, וגם הגויים, האמת היא שגם הגויים יעריכו אותנו. איזה עם חכם ונבון הוא. אם אנחנו היינו לומדים את התורה, את החוכמה, היה לנו את הידע הזה. אבל בואו נחזור לנקודה שהזכרתי קודם. מדוע היהודי מתבייש? דיברנו על זה שיש לו תאוות, בסדר. אבל מה עם זה שמתבייש? זה שמתבייש לא מעריך את מה שיש לו. לא מעריך כי הוא לא למד, הוא לא מבין מה שיש לו. לכן הוא מתבייש מזה. הוא חושב שהוא פרימיטיבי. הזקן הזה, אז הוא מתחיל להוריד את הזקן, כי הוא חושב. זהו, זה מה שגורם לשנאה בינינו לבין הגויים. אבל הנאצים הוכיחו שזה לא נכון. הוא לקח אפילו למי שהיה יהודי, סבא של סבא שלו היה יהודי, לקחו אותו למחנות. זה לא הזקה וזה לא כלום. היה אחד שבא לחפץ חיים, כבוד הרב, אמרו לי להוריד את הזקה, אני אומר, למה? כי אף אחד לא, הוא רצה להתחתן, שום בחורה לא תיקח אותי עם זקה. איפה האמונה שלך, ש-40 יום קודם יצירת הבלג כבר קבעו לך מי בת זוגך? היא תיקח אותך עם הזקן, אני תיקח אותך איך שאתה, מה זה? מה שגזורה, זאת שמיועדת לך, תיקח אותך, תקבל אותך ככה, מה אין לך אמונה? איפה האמונה שלך?
לא למד מספיק, או שפשוט מתבייש, או שפשוט הוא כזה חלש, אופי חלש, שהוא לוחצים עליו, והוא מקבל כל מה שהחברה אומרת, כל מה שהחברה מכתיבה. אתם יודעים איפה זה קורה הרבה, הלחץ הזה? בחתונות. כל אחד מרגיש שהוא צריך לעשות חתונה של 100,000 דולר. אם לא, אז יחשבו אותו מי, מה הוא, פלסטין. טוב, מה קרה לך? והם נכנסים לחובות בגלל זה. נכנסים לחובות. אז מי שמתבייש לא מעריך מספיק, לכן הוא לא גאה במה שיש לו. הוא לא גאה, הוא לא מעריך כי הוא לא מבין. והרב קוק, צדיק לברכה, לא זוכר בדיוק איך הוא אמר את זה, אבל הוא אמר, זאת הדרך לקרב יהודים שלא למדו אי פעם את התורה. א', תכיר להם אותה. שיראו מה זה. טעמו וראו. ברגע שתואמים ורואים את הטוב ואת היופי שבא, הם יעריכו את זה, הם יחלטו את זה. ירצו ללמוד הלאה, ואז יתחילו לקיים גם כן. תגיש להם את זה, שיראו מה זה, יתרשמו, יעריכו, יכבדו, ירצו ללמוד הלאה ויקיימו. טוב, כמו שיש תהליך אחורה, יש גם תהליך קדימה. ומה זה מתחיל מהתורה? תלמד, תראה איזה יופי, איזה תרבות. אני לא אמרתי לכם, אני אחזור על זה. היה שר מצרי אחד שאמר לשר החוץ הישראלי, לא זוכר למי הוא אמר את זה, עוד לא ראיתי אומה אחת בעולם הזאת שמתביישת מהתרבות שלה כמו אתם, כמו היהודים. אתם מתביישים ממה שיש לכם. מכל התורה הזאת היפה שירשתם, עוד לא ראו, זה ממש חילול השם. שגוי יכול להגיד כזה דבר והוא צודק, יש כאלה שמתביישים או שהם לא יודעים. מה? הם נפגשו, והמצרי הזה יודע מה שהולך בארץ, שהרבה חילונים לא מקיימים מסורת, לא מכבדים את התורה. אני סיפרתי לכם על סוהר אחד בכלא עם ערבי. ערבי רואה אותו אוכל ביטה בפסח, הוא אומר, אתה אוכל ביטה? ביטה? אתה אוכל ביטה? זה חמץ, אתם. לכן, ההוא או אחר אמר לו, אנחנו נתגבר עליכם, כי אתם לא הולכים לפי התורה, חס ושלום. ככה ערבי אמר לו. מאיפה יש לנו את כל הכוח ואת כל החוצפה הזאת? כי אתם לא שומרים, אז הקדוש ברוך הוא לא איתכם. הוא לא מבין שאנחנו ילדים שלו, שלמרות הכל הוא איתנו, אבל בינתיים אנחנו סובלים. מכות כן מקבלים, אבל אנחנו בנים שלו. אבל תראו איך שהערבי כבר קולט, כבר מבין מה הולך פה. יהודי לא מספיק גאה. הוא לא גאה כי הוא לא מבין, הוא עדיין לא טעם מה שיש לו. אז אמרנו שאף אחד היום לא יכול לטעון שהוא לא ידע, כי הכל גלוי, החוכמה קוראת לנו, והיא נמצאת בחוצות, נמצאת קרוב לבית. עוד דבר, איוב אומר, מבשרי אחזה אלוקה, מהבשר שלי אני יכול לראות האלוקים, רק מהעין, מכל דבר, בגוף, אדם יכול להתרשם שיש אלוקים שברא, שעשה את העולם הזה, את כל היופי, כל כך הרבה חוכמה יש בטבע, שלמות, שמי שמתבונן בטבע, מי שמבשרי אחזה אלוקה, רק מהבשר שלי, אם אני מסתכל בגוף שלי, עם האצבעות, הכל יפה, השיער, הכל, איזה צבעים, איזה יופי של עולם, אבל מה, מי שלא רוצה, אז הוא מתעלם מכל העובדות, איזה עובדות, שזה לא יכול להיות לבד. נמשיך הלאה. הבינו פתאים עורמה וכסילים הבינו לב. לא, מילגתי פה. עליכם אישי מקרא וקולי אל בני אדם. הוא אומר שקודם כל, למי אני קורא פה? לאישים. הוא מחלק פה את הפסוק לאישים ולבני אדם. אתם אישים, מה זה איש? איש זה הרבה יותר מכובד, דרגה יותר גבוהה מסתם בן אדם. אתם לא בהמות, אבל חלק מבני האדם, במה הם עוסקים? בשטויות. איש צריך לעסוק בדברים רוחניים יותר. אתם חשובים, אתם לא סתם בהמות. אז לכן אני פונה אליכם אישים, וקולי אל בני אדם. ואני גם קורא לבני אדם. מה זה בני אדם? מדובר פה על העניים. למה הוא קורא גם לעניים? אז אומרת לנו הגמרא, שיבוא אדם לאחר 120 למעלה, הוא יגיד, הייתי עשיר מדי,
הקדוש ברוך הוא נתן לי הרבה כסף, לכן לא יכלתי לעסוק בתורה. אז יבוא וישפוט אותו רבי אלעזר, אחד התנאים, שהיה עשיר גדול מאוד, ולמד תורה. אני הייתי עשיר יותר ממך, ואני כן למדתי תורה. יבוא אחד ויגיד, אני הייתי עני, ולא היה לי זמן. יבוא הלל הצדיק, שהיה עני, ואתם מכירים את הסיפור איך הוא טיפס על הגג כדי ללמוד תורה, בגלל שלא היה לו מספיק כסף להיכנס לבית המדרש. הוא כמעט קפא מקור, מהשלג שירד עליו. טיפס על, על הגג למעלה כדי לשמוע את התורה מבית המדרש. יבוא הלל ויחייב את העניים. אתה לא היית עני יותר ממני. ואני הלכתי גם, למרות הכל, עם כל הקושי, הלכתי ללמוד תורה. יבוא עוד אחד ויגיד, הייתי יפה. הייתי בחור יפה, וכל אנשים רצו אותי. הייתי פופולרי. תעבוד. יבוא יוסף הצדיק ויחייב אותה. לא היית יותר יפה ממני? לא היית יותר יפה ממני? ומי, מה ניסו לעשות איתי? ואני כמובן ניצלתי מכל זה. אז לא יעזור, לא, כל התירוצים לא יעזור. יבוא אחד שהיה בו מצב דומה ויחייב את הבן אדם. בני אדם, מי הם הבני אדם? הם האנשים הפשוטים, הם עניים. אומרים לנו חז"ל, היזהרו בבני עניים כי מהם תצא תורה. התורה לא באה בירושה. אם האב היה אב רב, זה לא אומר שהבן יהיה רב. הקדוש ברוך הוא לא רצה שזה יהיה ככה, כי ההוא יגיד, טוב, זהו, אני לא יכול להיות, לעולם לא יוכל להיות רב. הפוך, אומרים לנו חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא דווקא עושה שמהאנשים הפשוטים ביותר, הילדים שלהם יוצאים ילדים טובים ותלמידי חכמים. תסתכלו על הרב עובדיה יוסף. אתם יודעים שאבא שלו היה לו דוכן בשוק מחנה יהודה? מכולת. מכולת? הוא רצה שהבן שלו יעבוד איתו. אם ראש הישיבה לא היה מושך אותו ומשכנע את הרב, אני מוכן לעבוד פה. אם אתה צריך עזרה, אני אבוא. אבל הבן שלך תשלח אותו לישיבה. ותראו מה יצא ממנו. מנהיג. תמיד חכם גדול מאוד. למדן. היזהרו בבני עניים, כי מהם, דווקא מבני עניים, אנשים הפשוטים, מהם תצא תורה. למה היזהרו? לא להקפיד עליהם מדי הרבה. לא לדרוש מהם מדי הרבה כסף, שכר לימוד, כי מהם תצא תורה. אבינו פתאים עורמה וכסלים, אבינו לב, פה הוא כבר שוב קורא לפתאים. החוכמה הזאת תעזור לכם, להציל אתכם מהפתיות. יש בה עורמה, יש בה ידע, תחבולות. וכסילים אבינו לב, וגם מכסילים, אלה שהם מכורים לתאוות שלהם, בין אם זה סמים, בין אם זה אלכוהול. אבינו לב, זה יעזור לכם להינצל, להיגמל, לרסם את היצרים. כי היצר בא בתחבולות, והתורה מלמד אותנו גם תחבולות, איך להינצל מהיצר. שמעו כי נגידים הדבר ומפתח שפתיים ישרים, תדעו לכם שמדובר פה על נגידים. נגידים, הכוונה פה שהתורה הזאת היא לא דברים, סתם דברים, כמו כל חוכמה, ידע, אלא נגידים דברים חשובים מאוד, זה לא סתם חוכמה, מתמטיקה, היסטוריה, מדע. נגידים, דברים חשובים. נגידים גם כן, במובן בגמרא שהחזן אומרים לנו, למה התורה נקראת נגידים, נגיד? כמו שלנגיד, שהוא השולט והמושל, יש לו כוח להחיות ולהמית, גם התורה יש לה כוח להחיות ולהמיד, תלוי איך אדם לומד את התורה. אם הוא מזלזל בה, לא מכבד אותה, לא הולך בעקבותיה, אז זה יכול להיות סם המוות בשבילו. אם הוא הולך בה, אז זה סם חיים. זה פירוש אחר על נגידים, כמו נגיד. ומפתח שפתיים ישרים. אני אומר לכם, זה דברים משרים, הכוונה דברים מקובלים, לא גוזמאות, כי אמת יחגה חיקי ותועבת שפתי רשע. כל מה שאני אומר לכם בדוק ומנוסה, שלמה המלך אומר לנו את זה גם מהניסיון שלו, גם מהידע שלו. בצדק כל אמרי פי, אין בהם נפתל ועיקש. טוב, בן אדם ישתכנע, הוא רוצה לקבל את כל מה שהוא אומר, אומר לנו שלמה המלך בצדק כל אמרי פי, אל תגיד, טוב, אני אקבל על עצמי להניח תפילין. אני אקבל על עצמי מזוזה. לא, בצדק, כל אמרי פי. מי שמקבל צריך לקבל את הכל.
אדם לא יכול להגיד, טוב, את זה, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. אבל מה? אלה שהם חוזרים בתשובה ורוצים להתחזק, מומלץ לא לקבל מדי הרבה. כי תפסת מרובה, לא תפסת מרובה חזל. וזאת גם מצאת היצר. אתה היית רשע עכשיו, תקבל הכל, תקבל את השבת, תקבל את פינקה בסיסית, תארת המשפחה, קשות הכל. בסוף אדם עוזב את הכל. לאט לאט, שויה שויה. כן, כן, הוא לא יכול, אי אפשר. לאט לאט לוקחים דבר, והשבת זה בין הדברים החשובים יותר. וגם השבת יש כל כך הרבה פרטים. אתה צריך להיות מוכן להתחיל. ומתחילים, אפילו אם לא יודעים את הכל, מתחילים. טוב, אמרנו גם כן, אין בהם נפתל ויקש, שמי שהולך בדרך התורה הוא לא ייקשל. כולם נכוחים למבין וישרים למוצאי דעת. התורה הזאת מכוונת את האדם לאן שהוא צריך להגיע, כפי שהסברנו גם בעבר, שהכל מהשמיים, איפה שבאדם צריך להיות, הוא ילך, הוא לא מחליט לבד. זה פריוויל? יש פריוויל רק ביראת שמיים. ביראת שמיים, הכוונה, אם אדם הוא יהיה צדיק או רשע, יש בחירה חופשית. אבל עם מי, אתה, מי הבן אדם מתחתן, איזה עבודה יהיה לו, כמה כסף הוא ירוויח, אין free will, אין בחירה חופשית, זה הכל מהשמיים, לפי המזל שלו או לפי המעשים שלו, אבל לא לפי הבחירה החופשית. אדם חושב שהוא רוצה... לא לחכמים לכם, אין שכר בעולם הזה, יש רק את הפירות. ישנן מצוות מסוימות שאנחנו מקבלים פירות מהם, פה, והקרן מחכה לנו לעולם הבא. מה שכתוב בפרשת בחוקותיי, בחוקותיי תלכו, יהיה לכם גשם, יהיה לכם טוב, הכוונה שם על ארץ ישראל ועם ישראל. שהקדוש ברוך הוא יקל עלינו את החיים, אבל זאת לא השכר עבור המצווה. יש free will רק במה שחשוב. אתה אדם טוב או רע. כל התינוקות חמודים. אבל אי אפשר להגיד אולי שהוא יהיה אדם טוב כשהוא תינוק, נכון? אולי יצא ממנו מפלצת. מתי יודעים שהבן אדם הוא טוב? בסוף, כשמלווים אותו, בסוף הדרך. ומספידים אותו, היה לו שם טוב, היה בסדר, כן, היה בסדר, באמת, היה אדם ממש טוב, בעל טוב, אבא טוב, שותף טוב, חבר טוב, רק בסוף ימיו. מי החליט? הוא החליט. בחירה חופשית שלו, מה הוא עשה בתור בן אדם? אבל איזה מין חיים, עליות וירידות, כמה פעמים תבעו אותו? טוב, הבן אדם יתבעו אותו אם הוא עושה שטויות. אני לא מדבר על השטויות שהוא עושה. נכון, אדם יכול גם כן לעשן, זו בחירה חופשית, והוא הורס את הריאות, זה גם בחירה חופשית. יש דברים מסוימים שזו בחירה חופשית, אבל בעיקר, בחירה חופשית זה רק בתחום יראת שמיים. אדם מניח תפילין מחר, הוא החליט. אבל אם הבן אדם נוסע פה במקום פה, מה שקורה לו ברחוב, מה שקורה לו בעבודה, מה שקורה לו בבית עם הילדים, זה כמעט לא בשליטתו. זה הכל שייך למערכת או למזל. ככה. מה הטעם? הטעם זה היראת שמיים, התחום של המצוות והעבירות. אתה אדם שאתה עוסק באמונה, אתה ישר, אתה משלם בזמן, אתה גונב לאנשים, אתה מקלל, כועס, כל מה שנוגע לאדם, ליראת שמיים שלו. איזה מין בן אדם תהיה, עם אחרים, עם עצמך. אבל אם הצלחת בחיים, אם מישהו נתן לך מכה פה פתאום ולא עשית לו כלום, או שחלילה משהו אחר קרה זה לא עניין לך, אתה לא החלטת שום דבר. זה חלק מהמסורת של המשקת, המאמר חזל, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זה המאמר המפורסם ביותר, אנשים לא מבינים את זה מספיק. כן. יש מצוות שיאמרים את עצמם, כן. לא, אבל גם על המצוות של כיבוד אב ואם, מה שכתוב, זה השכר האמיתי הוא בעולם הבא תמיד. אבל ישנם מצוות שיש להם סגולות. וארכת ימים, למרות שאריכות ימים מדובר על העולם שכולו נצח, מדובר גם על העולם הזה, אתה צודק. כי למשל צדקה, צדקה תציל ממוות. מה זה צדקה תציל ממוות? מה זה, הצדקה, יש פה שכר? לא, השכר עבור המצווה בעולם הבא, אבל ישנם מצוות שיש להם סגולה. היא תשמור עליך. תציל אותך ממוות לא טבעי, מוות משונה כתוב. מי שמכבד את אבא ואמא, באמת מכבד את אבא ואמא, יש כל כך הרבה כוח למצווה הזאת, שאם הוא נקלע לאיזו בעיה, היא מגינה עליו, יש לו זכות אדיר למעלה.
הוא עובר ניתוח, בייפס. בייפס זה סכנה. בן אדם יכול ללכת בקלי קלות. רופא טעה, הוא לא טעה, זה מלאך המוות, עשה את העבודה שלו. אבל אנחנו חושבים, הוא טעה, נכון? אבל באותו רגע שהוא עובר ניתוח כזה רציני, יש עליו משפט למעלה. מה יגידו למעלתו? הוא בסכנה עכשיו. אתם נמשיך לחיות או שלוקחים אותו? אם יש לו זכויות כאלה, זה שומר עליו. אז בעולם הזה, בעולם... לא, הן מגינות עלינו, זה לא השכר. השכר עבור המצווה זה רק בעולם הבא. אבל ישנן מצוות ששומרות עלינו. הן מגינות עלינו. נכון, זה עוזר קצת. אבל אם הגיע הזמן שלו ללכת מהעולם, זה לא יעזור לדולה שנתנו לו. זה רק יכול לעזור מכל מיני בעיות קטנות. כן, כל מיני בעיות קטנות. כן. נמשיך הלאה. כן. כי, אז אמרנו, כי מת יגיע חיקי בתואבת שפתי רשע, בצדק כל עם רפי. טוב, זה כבר אמרנו, שאין פה, אין פה שום דבר, לא מגזים פה, הכל אמת, ומי שלומד את הדברים, הוא יגלה שזה אמת. כפי שאמרנו קודם, רק צריך לטעום, ומי שטועם רואה שזה הכל make sense, זה הכל מתקבל על הדעת, זה הכל אמת. אנחנו הולכים למבין, נשארים למוצאי דעת, אז אמרנו ש... שמי שמתעסק בהם לא ייקשל, והדברי התורה כולו צדק. להוציא מה? אם אנחנו משווים את דברי התורה למשפטי אומות העולם, אנחנו נראה שהמשפטים שלהם משתנים כל דור, כל כמה שנים. אצלנו הכל נשאר אותו דבר מאז ומתמיד, אין שינויים, לכן אנחנו לא מקבלים את הרפורמה הקונסרבטיבית. כי הם באו ומנסים לשנות. התורה אומרת לנו, אל תשנה, היא לא ניתנת לשנות, לא, לא לגרוע ולא להוסיף. היא כבר אמרה לנו את זה אז, כי ידעה שיבואו אנשים וינסו לשנות. מה התירוץ? זה היה קומיטי, זה לא היה מהשמיים. אם זה היה קומיטי אז, אנחנו נעמיד קומיטי היום גם כן. אבל התורה כבר כתבה מראש שזה לא ניתן לשנות. לך תעשה דת אחרת, אל תקרא לזה יהדות. זאת הבעיה שהם קוראים לזה יהדות, ואין להם את הסמכות לשנות. מה ההיגיון? התורה הייתה לפני הבריאה. נכון. מה ההיגיון לשנות את זה? לשנות את הרפורמים. אני אומר שזה לא מתאים להיום, כן. מה זה, דיברנו פה על שכל אלה שתואמים, כל אלה שלומדים יגלו את האמת, אבל במיוחד יגלו את האמת הבעלי תשובה. כפי שהוא אומר פה, וישרים למוצאי דעת. מי זה מוצאי דעת? אלה שמגלים בפעם הראשונה את כל הדעת, את כל הידע, את כל החוכמה הזאת. איך הוא נדלק הבעל תשובה? למה לא, למה לא לימדו את זה קודם? למה קיפחו אותי מכל, מכל זה? מה? ככה אמר אורי זוהר. איזה יופי. לא למדו. לא לימדו אותנו. למה? הם מגלים את האמת, הם רואים שזה יפה, זה לא סתם. אבל באמת למה? למה לא לימדו אותם? הוא יכול לבוא ולהשיב רק את עצמו. לא, הוא לא יכול להשיב. הוא הגיע למסקנה, ברגע שהוא גילה, הוא כן קיבל, אבל אלה שלימדו אותו לא היו מעוניינים בזה. זה מפריע, מפריע לתאוות שלהם בדרך כלל. יש גם בעיה עם המנהיגות שמלמדת. נכון. זה הכל תאוות. זה הכל תאוות. כן. טוב, כולם מכוחים, הכל, הכל מתקבל על הדעת, אפילו, אפילו המושג שנקרא מידה כנגד מידה, כמו שכתוב בתורה, יד תחת יד, נפש תחת נפש. אל תחשבו שמדובר על מי שמוריד יד לאחר, מורידים לו את היד כמו בסעודיה ארביה. זה לא עובד ככה. מידה כנגד מידה אצלנו זה הכל חשבון מדויק. אצלנו הכוונה עין תחת עין, הכוונה זה כסף. מי שהוציא למישהו אחר את העין, חייב לשלם כסף. למה? כי אם הוא יוציא לו גם את העין, אולי הוא יזיק לו יותר ממה שהוא יזיק לו. יד, אם הוא, אם יוריד לו יד, אולי הוא יהרוג אותו בכלל. רק הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק כמה לתת לבן אדם. לכן רק לא מותר נקמה. לא, ש, לא שהוא מתנקם חלילה, אבל רק המידה כנגד מידה שלו, אצלו מדויק, הכל מדויק. אנחנו לא יכולים לנקום. ראובן הרג את שמעון. שמעון היה לו אישה וילדים. אם שמעון הורג את, סליחה, אם הקרוב של שמעון הורג את ראובן, ראובן אין לו אישה ואין לו ילדים, זה אותו דבר? הבנתם פה? אין פה מידה כנגד מידה. הלך ראובן אבל אין לו אישה ואין לו ילדים. הלך שמעון אבל השאיר אלמנה ויתומים.
אז היא, אדם, בשר ואדם לא יכול להחזיר בדיוק כמו מה שהוא קיבל, מה שעשו לו. רק הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מידה כנגד מידה מה מגיע לכל בן אדם. שיחלה, קחו מוסרי ואל כסף ודעת מחרוץ נבחר. תדעו לכם שהמוסר הזה והחוכמה הזו שווה מכל כסף, כי טובה חוכמה מפנינים וכל חפצים לא ישבו בה. פה הוא מעודד את אלה שיש להם מחוננים מכל מיני כישרונות, שדווקא יעסקו בתורה ולא בלימודים אחרים. יש הרבה היום שרוצים להיות רופא ועורך דין, וכתוב בגמרא שלמעשה האבא מצווה וחייב ללמד את בנו מקצוע, כמו שהוא מחויב גם כן ללמד אותו איך לשחות, שיוכל לשרוד, פשוט שיוכל להתקיים. אבא מצווה למול את בנו, לפדותו, לחתן אותו. אם הוא לא יכול ללמד אותו, אז הוא צריך להביא מורה שילמד אותו. אז בין היתר כתוב גם מקצוע. אומר רבי נהוראי, אני רק מלמד את הבן שלי תורה. מה ההבדל ביניהם? כולם מסכימים שמקצוע זה חשוב, אבל אם הבן יש לו כישרונות, מאמן מכונן, שיהיה מנהיג בישראל, שיהיה רב, למה שיתבזבז? תראו לעצמכם אם אלברט איינשטיין היה לומד תורה. מה היה יוצא ממנו? מתוך הספר. גאון. ומישהו אחר היה מגלה מה שהוא גילה. נכון, הקדוש ברוך הוא רצה שיתגלה מה שהוא גילה, אבל הוא לא חייב לגלות את זה. בסוף הוא האמין שיש אלוקים בעולם, דרך אגב. הוא כן האמין, כן. אז החוכמה הזאת חשובה יותר מכל כסף, כי יש פה גם הנאה רוחנית, מה שאין ביתר החוכמות. וגם הזכרנו ששלמה המלך בעצמו, כשהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו, מה אתה רוצה שאני אתן לך? מה הוא ביקש? חוכמה, לא ביקש כסף. משל, למה הדבר דומה? היה פעם מלך טוב שאמר, רבותיי, אני נותן לכם רשות, קחו מה שאתם רוצים, תבקשו מה שאתם רוצים, אני אתן לכם. כל אחד ביקש משהו אחר. היה אחד ואמר, כבוד המלך, אני רוצה להתחתן עם הבת של המלך. אומר המלך, אתה עכשיו ביקשת יפה. למה הוא ביקש יפה יותר מכולם? כי ברגע שיש לו את הבת של המלך, יש לו את הכל. שלמה המלך ביקש חוכמה, על ידי החוכמה יש לו לאדם את הכל. הוא מבין פה יידיש? כן. אז ביידיש אומרים, ידה זך וסיפי לזנשקי. כל דבר שזה מוגזם, כל דבר שזה יותר מדי, הוא לא טוב. כן, מדי, או מוגזם, כן, כל דבר מדי הוא לא טוב, חוץ מתורה כמובן. ידי זה עושה צי, מדי, נכון? נכון, הכל, הכל מדי זה לא טוב, חוץ מתורה. נכון, כן, אז בתורה, כמה שאדם ילמד, כמה שידע יותר טוב. ואילו ביתר הדברים, זה לא טוב, למשל, כסף. יותר מדי כסף, יכול להיות שזה יזיק לו לבריאות, יכול להיות שזה יזיק לו באיזה דבר אחר. אבל התגשו בגלל כסף, נכון? נכון, כן, תלוי, אבל לא כל אחד יכול לשלוט על הכסף. כן, וחוץ מזה, שבגלל הכסף לפעמים האדם מתדרדר, בגלל התאוות שלו, זה מחליש אותו עוד יותר. יש לו 100, רוצה 200, עוד כסף. ואילו התורה מחסנת אותו, מגינה עליו, שומרת עליו. היה סיפור עם מלך פרס, שלח מתנה יפה מאוד לרבי יהודה הנשיא. אבן יקרה מאוד. והוא ציפה שרבי יהודה ישלח לו גם מתנה. רבי יהודה שלח לו מזוזה. כועס המלך, ארתבן, איך קראו לו. אני שלחתי לך דבר שממש לא תמצא אותו בשום מקום בעולם. אתה שולח לי חתיכת נייר. וקודם כל, דע לך שמה שאני שלחתי לך שווה יותר ממה שאתה שלחת לי, דבר ראשון. דבר שני, מה שאתה שלחת לי, אתה יודע כמה שומרים צריך כדי לשמור עליו, שלא יגנבו אותו? אילו מה שאני שולח לך, היא שומרת עליך. היא שומרת עליך, מזוזה שומרת עלינו. נו, אז מה יותר חשוב, מה יותר טוב? התורה מגינה עלינו, שומרת עלינו. אילו על הכסף אנחנו צריכים לשמור עליה, ולא יודעים מה לעשות איתה. איפה להשקיע אותה? אומר לי היום מישהו, טוב, יש לי איזה בית ששווה הרבה כסף, אבל אני אמכור, יש לי 20% tax capital gain, מה אני אעשה? מה לעשות עם הכסף? יש להם בעיות, מה לעשות עם הכסף?
שוב, אומרים לנו חז"ל, כמו שאדם רודף אחר הכסף, אז לפחות כך יעשה אחר החוכמה. מותר לבן אדם לעשות כסף, מותר לו לעבוד קשה, אבל תראה אותה חשיבות לשיעורי תורה, כמו שאתה רודף. יש אנשים, תדעו לכם, שלעולם לא יפספסו. תיסע בשש בבוקר, יקומו בארבע, לא יוכלו לישון. תיסע, חייב. אבל שיעור תורה, מניין, לא כל כך חשוב, מתעצלים, לא קמים. באותו מרץ שהולכים לעשות כסף, הולכים לעבודה, לפחות אותו מרץ להראות לשיעורי תורה, לתפילות, למצוות. יש פה גם כן עוד נקודה, קחו מוסרי, מפרשי התורה מסבירים, קחו מוסרי, הכוונה לזה לקנות, אפילו אם עולה כסף. צריך להיות מוכנים לקנות, ללמוד תורה אפילו אם עולה כסף. פה הכל בחינם, אני חושב. אבל מי שרוצה באמת ללמוד צריך להיות מוכן אפילו לשלם. מה המסר פה בינתיים? מה המסר פה? שלא נחשוב שהכסף הוא זה שמביא את העושר בחיים. הכסף, יש הרבה אנשים עשירים שהם לא מאושרים. הכסף לא מביא את העושר. זה מה שרבי יהודה נשא גם כן לימד את הרטבן. אתה שולח לי דבר כל כך יקר, מה אתה חושב שזה מה שיש בחיים? זה מה שהכי חשוב? הכסף לא מביא את העושר. כסף לא, זה לא מה שמשמח. הפוך, הכסף יכול להזיק ולקלקל את המידות. אנחנו נעצור פה, אבל לפני שאני אסיים אני רק רוצה להזכיר לכם מה שהרמב״ם אומר פה על מזוזה, על תפילין. אין לי פה את הרמב״ם, אבל פחות או יותר הוא אומר שכשאדם יוצא מביתו או נכנס לביתו אנחנו מנשקים את המזוזה, וזה מה שאמור לעורר אותנו מהתרדמה שאנחנו נמצאים בה ולהזכיר לנו את חובתנו בעולם הזה. זאת חשיבות המזוזה, חוץ מזה שהיא שומרת עלינו. אומר הרמב״ם, מה שמובן בגמרא, שכל מי שיש לו מזוזה בפתחו, יש לו תפילין על ראשו ועל זרועו וציצית בבגדו, הובטח הוא שהוא לא יעשה חטאים, כי יש לו מזכירים הרבה, כפי שאומר הפסוק, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אלה הם המלאכים שאנחנו בוראים על ידי המצוות שלנו, והם מקיפים אותנו ולא נותנים לנו לעשות חטאים. לא כתוב שמובטח שלא יעשה חטאים, מוחזק הכוונה שכנראה הוא לא יעשה, כי הוא שמור, כי יש לו מזכירים הרבה. ולכן מי שמקפיד על המצוות הוא לא מפסיד אף פעם. מקפיד על המזוזה, מקפיד על ציצית, וחבל באמת שהיום שלא מקפידים על ציצית, זה עולה ממש גרושים, יש לה כל כך הרבה תועלת בעולם הזה, חוץ מהעולם הבא. היא שומרת עלינו. בלעניפה אפילו שם ציצית בלילה. לא חייבים בלילה לישון עם ציצית, אבל היא שומרת, היא גם מגינה עלינו מכל מיני חלומות, מכל מיני בעיות עם מזיקים. כי הם נרתעים, רואים את הציצית, זה יש פה, כמו שכתוב בשיר השירים, הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. איזה פחד יש לשלמה? כן, יש לו פחד מהמזיקים, מהשדים. אז הוא היה עושה כל מיני דברים כדי להגן על עצמו. אז מי שמקפיד, כמובן, אז הפוך, הוא חושב שהוא מפסיד פה משהו, עולה לו כסף, אבל זה שומר עליו. מה אמרנו בהתחלת השיעור במשנה? הזכרנו את הפסוק המפורסם, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. הוא מזכיר לנו שבמשך כל הדורות הקדוש ברוך הוא שמר עלינו, התורה שמרה עלינו, כי לא ויתרנו עליה, אנחנו שמרנו עליה, לכן היא שמרה עלינו. יהודי חושב שזה מה שרודף אותו, כמו שכתוב במדרש, סיני ירדה לעולם. למה קוראים לה סיני? כי סיני ירדה לעולם. אבל למה שנאה ירדה לעולם נגד העם היהודי? רק כדי שלא נתקרב. אם עם ישראל היה שומר על התורה והיה מקיים את המצוות, הם היו אולי מקנאים בנו, אבל הם לא היו שונאים אותנו. השנאת חינם זה האנטישמיות שיש לגויים על העם היהודי, זה גם קנאה, בגלל שהיהודים ברוך השם מצליחים, אבל זה גם בגלל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנתקרב אליהם. אם הם היו כל כך חמודים ולא היו שונאים אותנו, היינו רוצים להתחתן חלילה איתם.
אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמרו מרחק, ואם אתם לא תשמרו, אז אני אשים את המרחק. שנאה, ערבים, בעיות, צרות, אויבים, כדי שנבין מזה שמשהו אצלנו לא בסדר, אם חלילה יש לנו בעיות עם האויב. כן, למה השתמשתי במושג שנאת חינם? כי מדוע יש אנטישמיות? כי יש בינינו שנאת חינם. ומה זה אנטישמיות? שנאת חינם על כלום. חוץ מהקינה, זה באמת על כלום. אבל אם יהודי שומר על התורה ועל המצוות, לא תהיה לו שום בעיות. היום בארץ, מה שהכי כואב לי, תדעו לכם שיש הרבה בעיות בארץ. פתאום כאלה הפגנות על ההתנתקות, ואני באמת, באמת כואב הלב לראות את הדברים האלה, שמה שהממשלה עושה, אבל תדעו לכם שזאת לא הבעיה העיקרית. הלוואי שכולם יעשו הפגנה כל כך גדולה על בתי הבושת שישנם בארץ. 65% מהם ישראל רוצים בתי בושת מסודרים. מסודרים? לא שמעתם. מסודרים. מה עם הפגנות כאלה על העוני, על המשפחות שבמצוקה? מה עם שמירת השבת? עם ישראל צריך להתעורר ולהגיד לקדוש ברוך הוא, זה כואב לנו. כמו שכואב לנו שהם רוצים להתנתק מעזה, שבאמת זה חלק מארץ ישראל. בעזרת השם לא יתנתקו. בעזרת השם, השם יעזור, והארץ תגדל עוד יותר, לקלוט את כל העלייה הגדולה בקרוב. אבל בינתיים הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אחדות עבור מטרה טובה. תפילות, צומות, עבור קידוש השם, עבור כבוד שם שמיים. זה מה שצריך לעשות, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, כדי להביא את הגאולה, תתחזקו, תתאחדו, אבל עבור דברים טובים, לא סתם על דברים קטנים. זה דבר חשוב, אבל זה לא מספיק. אבל זה כבר 5,000 שנה. שמה? זה לא משתנה, כל הזמן יסינה, תחינה, עכשיו, אתה נולדת בדור מיוחד מאוד, בעזרת השם, בעזרת השם, מבחינה רוחנית, אם אתה תהיה חזק, אז העיניים שלך יראו את הגאולה. מה זה? אתה, מה שסבא שלך לא ראה, אתה תראה. אבל מה שיגידו בסדר. כן, כן. אבל מה? אבל גם סבא שלך, אבל גם את סבא שלך תראה בקרוב בתחיית המתים. מבין? גם את סבא שלך תראה. מה? כן, בקרוב, ממש בקרוב ממש. כן. מבין? היום הקדוש ברוך הוא מעכב את הגאולה, כמו שאומרים המקובלים, רק כדי להרשות, רק כדי לאפשר לעוד כמה בעלי תשובה לעצוב, וזה הכל. ועד היום הזה, ברוך השם, בזכות הרבה ארגונים, במיוחד הערכים, יותר מ500,000 יהודים חזרו בתשובה רק בארץ. בארצות הברית, בדרום אמריקה, יש עוד אלפים. היום יותר קל. אין את הקומוניזם, הלך קומוניזם, נגמר קומוניזם. היום יותר, יש יותר חופשיות. לכן אני חוזר למה שאמרתי קודם, אין תירוצים לא ללמוד. הכל בחינם, הכל מצוי, הכל קל. רק צריך לרצות, להתגבר על התאוות, על העצלות, על הנוחיות, בגלל שזה דורש. זה דורש מאדם, זה מחייב את הבן אדם. מבין? אבל מי שיש לו קצת שכל ומבין שהוא הגיע פה לאיזה תכלית, אז הוא מיד קופץ על זה. ואז הוא יגיע למסקנה כי טובה היא מפנינים, כי היא שווה יותר מכל הכסף בעולם. טוב, בעזרת השם נמשיך שבוע הבא.